חבר הכנסת יואל זנדל, שלום. שלום, שלום. איש כחול לבן. אז מה, ליברמן מאשים אתכם שיש לכם איזשהו דיל עם החרדים, שלכאורה, אתם מדברים על ממשלת אחדות חילונית-ליברלית, אבל תוך כדי דיבור עם ליצמן וגפני. <אח> ליברמן הוא מומחה לדילים עם החרדים, אני לא מומחה לזה, לא יודע איך עושים דילים עם החרדים, אני יודע מה אנחנו רוצים מבחינה ערכית. ומבחינה ערכית אנחנו רוצים להקים ממשל... ממשלה רחבה, ממשלה ציונית, לאומית ליברלית רחבה, עם קווי יסוד ברורים, גם uh, תפיסת uh, uh, כלל עם ישראל ולא מגזרית. וגם בנושא של דת ומדינה, ואנחנו, חובת ההוכחה עלינו אמנם, אבל אני מזכיר שליברמן כבר הוכיח בעבר עם מי הוא יושב, ואנחנו עם כיוון מאוד מובהק. אז תן לי לנסות להבין, כי המסרים שלכם לא מספיק מתחדדים, אולי אפילו קצת סותרים. אז בואי אני אחדד לך, מה שתרצי. איזה ממשלה אתה רואה מול עיניך, לא בכותרות, ומפלגות? כי אנחנו יודעים מה כל מפלגה מסמנת. אני חושב שכנקודת התחלה, כחול לבן, ליברמן, וליכוד זו ממשלה רחבה שתמצה את האינטרס של מרבית הישראלים ותהיה כזו שתוכל להיות קשובה לצורך של כלל ישראל, ולא לצורך של מגזר כזה או אחר, מתוך דאגה, אגב, גם לקבוצות קטנות כמו החרדים. אז תכף נדבר על מה שיקרה בליכוד ועד כמה זה אופציונלי, אבל אתה מעדיף את ליברמן על החרדים בממשלה כזו? אני חושב שכן, בתור התחלה, אנחנו מדברים על שותפים טבעיים, והמושג הזה שצמח בימינה ובליכוד, אצלי שותף טבעי זה אדם ששירת בצבא, ומבחינתי הוא מגן איתי כתף אל כתף על המדינה, ומסתער איתי על האויב, ומסכן את חייו למעני ואני אני לי שרת בצבא, אנחנו יודעים, הרבה גורמים לי... עשינו פה אייטם על אנשים שהיו בצבא ביהדות התורה ובש"ס היום. לכן לא, אני לא אומר לך שאני פוסל מישהו, אבל את שואלת אותי ספציפית, נתתי את הדוגמה של ליצמן, כי למשל, איפה השותף הטבעי שלי? השותף הטבעי שלי זה קודם כל מי שמאמין בערכי הציונות. אני לא משוכנע שאם תושיבי כאן את ליצמן, תשאלי אותו, ליצמן, אתה ציוני, הוא יענה לך תשובה חיובית, אני די משוכנע שאין לך תשובה שלילית. תגיד, אז I... קודם כל, ה... I... I... המחנה הציוני הזה זה השותף הטבעי שלי, ולכן הפנייה הטבעית היא דווקא לליכוד ולליברמן. אז לצורך העניין... אגב, רק ו... אני אוסיף <מצלחוק> עוד משפט אחד, okay. אני מזכיר לך שבמשך חצי שנה המפלגות החרדיות אומרות, אנחנו הוספנו עוד עיקר לשלושה עשר העיקרים, מי שמכיר, והעיקר הזה הוא בנימין נתניהו. חסינות לבנימין נתניהו, תמיכה בבנימין נתניהו, החרמה של כחול לבן. אני מתפלא על הפליאה שלהם שפתאום אנחנו אומרים שאנחנו לא רוצים שגיד, לשבת איתם. תגיד, אבל לצורך העניין יושב אה, בבית, מי שצופה בך, מתלבט ביניכם לבין ליברמן, זאת ההתלבטות שלו, ואומר, אבל גנץ הציע רק לפני אה, כמה חודשים, דף ריק לחרדים, וראינו אותו מסתובב בחתונות, רוקד עם אברכים, ובוגי יעלון, משה בוגי יעלון גם מנסה קצת להתחנף. מה? אז למה להאמין לך עכשיו? ההבדל בין חנופה לבין עיקרון הוא הבדל מהותי. אני גם הולך ופוגש חרדים, ויש לי חברים חרדים, ומשפחה חרדית, ואני שמח להגיע לטיש חרדי, ואני אוהב את החברה החרדית, ויש לי אחריות לחברה החרדית. זה לא קשור לעקרונות שלנו בנושאי דת ומדינה, ולכך שאנחנו לא מוכנים לקבל את זה שעכשיו הליכוד מציע לאיזה מפלגה קיקיונית של חרדלים לה להעלים את מתווה הכותל שהיה מקובל על כולם, ולפגוע בכך, באינטרסים של מדינת ישראל, תניהו המציא, וזה לא קשור לכך שאנחנו בעיני רוחנו חושבים שהגיע הזמן שהכוחות המרכזיים במדינת ישראל, ואני מדבר איתך כאן על סדר גודל של 80 מנדטים, שהרוב במדינת ישראל יקבע מה האינטרסים הלאומיים, ותוך כדי התחשבות ודאגה גם למיעוטים ולקבוצות תנועות. אני יכולה להאמין לך עד מחר, אבל יום אחרי הבחירות נניח יש איזשהו תיקו בין הגושים, בין המפלגות, מה שזה לא יהיה, אף אחד לא יודע כבר מה זה גושים, ואז פתאום יש הזדמנות לקחת את החרדים אליכם. מה, לא תציעו להם עולם ומ אנחנו, הכוונה שלנו היא להקים ממשלת אחדות רחבה. אני אומר לך את זה בצורה הכי ברורה, ממשלה ציונית, לאומית ליברלית, ואני אומר לך את זה... בלי חרדים. זה... תקשיבי, אני לא אומר לך בלי חרדים. אני אומר שאנחנו רוצים קודם כל להקים ממשלה ציונית, לאומית, ליברלית, רחבה. עכשיו, מי שיסכים להיכנס לקווי היסוד האלה... ברור לך שהחרדים לא יסכימו. אז אם הם לא יסכימו, אז הם לא יהיו. אנחנו חושבים ש... זה בדיוק מה שאני אומר. אני לא פוסל את החרדים. עד עכשיו החרדים פוסלים אותי, לא אני את החרדים. אני רואה בהם אחים שלי, ויש לי דאגה ורצון לשלב אותם במדינת ישראל. אני חושב שיש לי אחריות עליהם, ועל המגזר הערבי, ועל עוד מגזרים. אבל נכון להיום החרדים <אח> בכיס של נתניהו מוכנים להעלים כל מקרה שחיתות, הם מוכנים ש... את <אח> יודעת, להכניס... מה שאפשר להיחל, ולא משנה כל שיקוץ להיחל, ובלבד שהם יהיו ליד הכוח והשררה, בעיניי, זה משהו פסול. אני מזכיר לח... לחבריי החרדים שפרשת השבוע זה פרשת שופטים, שבה מדובר על מלך שלא ירבה לו נשים, כסף, סוסים וזהב, בקיצור, מגבלות הכוח. ואני חושב שבהקשר הזה לא רק בנימין נתניהו איבד את מגבלות הכוח, ונותנים לו חסינות מפלילים ומביקורת, אלא גם החרדים, המפלגות החרדיות, אולי... איבדו את זה. אז אולי תגלו אחריות. לא אשאל את זה שוב, שאתה פוסל את בנימין נתניהו כשאתה לא כולל את זה בעסקת החבילה. אולי תגלו אחריות, ובמקום שתהיה פה באמת ממשלת ימין, צרה, חרדים, אתה אומר שזה לא משקף את רצון העם, תעשו ממשלה, יחד עם הליכוד, בראשות נתניהו, אולי אפילו רוטציה. תגלה אחריות. לא תהיה ממשלת שמאל צרה, ולא תהיה ממשלת ימין צרה, כי זה רע למדינת ישראל, ותהיה ממשלת אחדות רחבה, ציונית, לאומית, ליברלית. ואני, על מה יקרה ביום שאחרי נ שאחרי נתניהו היו כאלה שבתקופת שבתאי צבי אמרו שאין יום שאחרי שבתאי צבי, וכשהוא התאסלם, אז היו כאלה שהתאסלמו אחריו, כי היה רק משיח אחד. יש יום אחרי נתניהו, הוא, ב... הוא בשר ודם, אני מאחל לו הצלחה בענייניו המשפטיים, אבל הוא כרגע מסובך מאוד. משפט גדול שהוא אמר בעבר, זה מה שנראה כמו ברווז, מגעגע כמו ברווז, הולך כמו ברווז, הוא ברווז. אני חושב שכולנו רואים מה מגעגע ונראה, okay. אבל אני מזכיר לך שלא אני אומר את הדברים האלה. כדאי לקחת, אם, אם דבריי לא נאמנים עלייך, כדאי לקחת את מה שאריה דרע בליכוד רגע לפני הבחירות. אני כבר מספר את זה כמה חודשים, כי אני ראיתי את זה במו עיניי ושמעתי את זה במו אוזניי. תיקחי את דבריו של אריה דרעי, תביני שבפעם הבאה זה בדיוק מה שהולך לקרות. תן, מה? תן לנו, לנו שם. אני לא אתן לך שם, אבל אני אומר שיש... זו ראשונה. תקשיבי, יש מספיק אנשים בליכוד, את שומעת אותם באחד על אחד, את יודעת את השמות יותר טוב ממני, אם את רוצה, את יכולה להגיד את השמות. כאלה שאומרים שהם מתכננים את היום שאחרי נתניהו, מבינים שהסיפור הזה נגמר, וה תמצא את עצמה במקום ממלכתי, ציוני, לאומי, ליברלי, מדינה שדואגת קודם כל לאינטרסים של okay. תושביה, ולא לאינטרס של בן אדם אחד. חבר הכנסת יואל זנדל, תודה רבה. תודה לך.